לא יודע כמה סוכר יש שם, זה ממש, ממש, ממש מתוק. כנראה שזה הארטיק אמור להיות ככה, אבל זה ממש לא דומה לפיסטוק, זה ממש לא דומה לקרנג'ים האחרים שאנחנו רגילים אליהם. זה מבחינתי, זה מבחינתי. אני לא יודע אם ראיתם את הסרטון, אבל כן טעמתי את הקרנץ'. למה אתה באמצע הכביש? לא, הייתי עכשיו בקניון. 3 שעות סגרו אותי שם, כי ילדים רטפו אחריי בתוך השירותים. חלק אומרים שזה טעים, חלק אומרים שלא, אין בעיה, הכל טוב. אני רק אמרתי את דעתי, חברים, אתם שואלתם אותי. אני לא ממליץ לאכול. תאהבו, תאכלו, תקנו, שבא לכם. יאללה, אני רוצה לצרף אתכם. בואו נצרף ילדים. רגע, אתם בחופש, נכון? מה אתם עושים בחופש? מה אתם עושים עכשיו בחופש? יאללה, דניאל. אני לא יודע.